אנחנו עברנו את החגים, נגמר חודש תשרי, התחיל חודש חשוון, מר חשוון, אין חגים, אין כלום בחודש הזה. כמעט כל חודש יש פה איזה אירוע, איזה חג או איזה אירוע. גם הימים האלו של אבל, של תשעה באב, 17 בתמוז, כל זה, סופם להפך לימי שמחה. אז כל חודש יש בו משהו חוץ מהחודש הזה, חשוון. ראיתי בימים האחרונים, הסתכלתי קצת על הסטטיסטיקות של ההידרדרות המתמדת של עם ישראל בארץ, בעולם. אנחנו לצערנו הרב, האמת כואבת, אין מה לעשות. ממשיכים לדרדר בקצב מהיר. אין כמעט יום שאין בו כמה רציחות בישראל. לא יאומן. כל יום נרצחים אנשים בישראל. רק שיהיה ברור שאני הייתי נער, לא נרצח אחד בחודש אפילו. לפני 20 שנה לא היה כזה דבר רצח. אם היה רצח חודש, דיברו עליו. כל כמה שעות רוצחים מישהו בארץ, ואם תתבוננו על מה רוצחים, פלא פלאים, על כלום. אין שום רצח שאתה יכול להגיד, נו, אני מבין למה הוא עשה את זה. עוד אפשר להבין, הוא דיכו אותו, הרביצו לו, עינו אותו 20 שנה, אז הוא כבר איבד שליטה. כאלה רציחות יש בקושי. רוב הרציחות זה על שטויות. איזה ויכוח, חוב כספי של 20,000 שקל, חוב של 400 ש"ח, אני יודע מה, שכן מעצבן, תפס לו מקום חנייה, כאלה דברים. אז ההידרדרות ממשיכה. גירושין, מגפה. סליחה שאני אומר את זה, אבל מי שהוא לא חי לפי ערכי התורה ומתחתן, הוא עושה טעות חייו. למה? כמעט בטוח שהוא יגמור רע. כמעט בטוח. הסיכוי שהוא ינצל הוא קלוש. מה אתה צריך אותי? תבדוק את הסטטיסטיקות, תראה אם אני צודק או לא. לך תבדוק מתוך 100 זוגות כמה מחזיקים מעמד יותר מ-4 שנים. אם היו עושים הוקוס פוקוס וגומרים בגירושין, מתחבקים, מתנשקים, לוחצים יד, עושים ככה ומחלקים את הכל ברבע שעה ונגמר, נו, אז לא נורא. אז לפחות היית כמה שנים נשוי. הבעיה שב-90% מהמקרים זה נגמר במלחמת עולם, גוג ומגוג. משפחות נהרסות, אנשים מקבלים מחלות לב, עצבים, כדורים, דיכאונות בגלל הדברים האלה. ילדים, החיים שלהם נהרסים. אנשים איבדו צלם אנוש. בלי תורה, בן אדם נהפך ליותר גרוע מבהמה. זה לא צחוק, זה לא עכשיו... פעם, בדור הקודם, מי שנהיה חילוני, היה לו עוד ערכים. היה יודע מה זה חג, עוד קצת כבוד לשבת, עוד כיבדו, עוד פעם היה אפשר לעשות עסקים בתקיעת כף. איפה זה היום? כלום. כשהייתי ילד, אבא שלי היה בתחום היהלומים. הוא לא היה מעשירים, אלה היהלומנים, הוא היה אלה שמלטשים, פועלים. אז פעם אחת הוא לקח איתו אותי לאזור של הבורסה, וראיתי איזה שני יהלומנים עושים ביניהם עסקה. בעסקה, לפי מה שהבנתי, לא הייתי, הבנתי שיהלומים זה דבר יקר. ממש עשרות יהלומים במעטפות כאלה. הבנתי שזה עסקה של מאות אלפים. לא דבר פשוט, בלי ניירות, בלי חוזים, בלי כלום. לחיצת כף, אז כמה אני חייב לך, כך וכך, לוחצים יד ונגמר, מזל וברכה. שאלתי את אבא שלי, מה, עכשיו הוא לקן לו את כל זה והוא לא שילם לו כלום? הוא אומר, כן, הוא ישלם לו, אל תדאג. הוא ימכור את זה וישלם. אמרתי לו, ואם הוא יברח, ואם הוא לא ישלם? ככה סקרנות. הוא אומר לי, אין כזה דבר, אין דברים כאלה בביזנס הזה. לחיצת כף פה זה יותר טוב מחוזים. מתי זה היה? 25 שנה, דור. דור אחד אחורה. אפשר היום לעשות ככה עסק? תראו לי מי יכול לעשות ככה עסק היום. מיליון ברורים ובסוף אתה מקבל את הסכין בלב או בגב, לא משנה. תבחר מאיפה אתה רוצה אותו. זה המציאות היום. לפני 25 שנה אפילו החילונים היה להם קשר להשם, לתורה. ידעו מה זה חג. חילוני ידע איך מתפללים, ידע להחזיק סידור. היום חילוני לא יודע מה זה סידור בכלל. שאל אותו מה זה סידור, יגיד לך מסדרים את המפה. נגיד לו שולחן ערוך, הוא יגיד ספר בישול. שאל אותו מתי חי רבי עקיבא, יגיד לפני שנתיים. זה לא זה שנפטר לפני 5 שנים? אתם צוחקים? אני אראה לכם וידאו, ראינו אנשים ברחוב. זה ההוא מבר כוכבא, לא? ההוא מ... איך קוראים לו? ל"ג בעומר, לא? אחד חשב שהוא עוד חי בכלל. צוחקים, זה ההידרדרות שלנו, לאן הידרדרנו.
אבל החלק הכי עצוב בכל הסיפור, אני יכול לתת לכם את הסטטיסטיקות של הפשע מעכשיו עד שבוע הבא. החלק העצוב בסיפור הוא שאם עכשיו הייתי נותן את הדרשה הזאת לדוגמה כל החילונים שקיימים בעם ישראל, 90% מהם היו כועסים עליי. היו מגדפים אותי, צועקים בוז, מרביצים לי אם אפשר. אני הקורבן, אני השם, שאני מביא להם את האמת, זה מעצבן. אבל החלק העוד יותר עצוב בסיפור, מה הוא? שהיו אומרים, מה? מי בכלל אמר שהידרדרנו? הם לא רואים בזה הידרדרות. זה שלפני דור כולם ידעו מה זה תורה, מה זה כבוד, מה זה כבוד הורים, מה זה לכבד אב, מה זה לא להתפרץ לדברי אביו, לא לשבת בכיסא של אביו. ידעו את זה. היום ילד יודע את הדברים האלה. היום ילדים קוראים להורים שלהם בארץ בשם הפרטי. איציק, אבי, במו עיניי ראיתי את זה. במו עיניי. הלכתי לזה מקום, ומעניין, שם האבא שומר שבת, הבן לא, אבל האבא כן. והבן שלו קורא לו, שלמה, איפה המפתחות של האוטו? אמרתי לו, אחרי שהילד יצא, איך אתה מסכים שהבן שלך יקרא לך בשם הפרטי? אני עוד לא ראיתי כזה דבר. מילא היית איזה מאחד מהקיבוץ, שם הכל מותר. אבל פה, איך אתה מסכים? אומר לי, דבר איתו. מפחד ממנו. דבר איתו, תגיד לו. באתי, אמרתי לו. אמרתי לו, מה, אתה לא מפריע לך לקרוא לאבא שלך כאילו בן אדם זר? מה זה? אתה לא יכול להגיד לו, אבא? הבנתי שהבעיה תוקנה. טוב שלא דקר אותי, זה יכל גם להיגמר בתקירה כזה דבר. אחד הכללים בהוכחה שמוכיחים בני אנשים, אתם צוחקים, תאמינו לי שזה לא רחוק, אני כבר כמעט נתקרתי פעם באמצע הרצאה, לא צחוק, קפץ עליי בן אדם עם סכין, רק אחד הציל אותי, היה שם איזה אחד שליח של השם, הוא הציל אותי, תפס את הבן אדם ודחף אותו על הספה. למה הוא רצה להרוג אותי? כי אמרתי לו שמי שמתחתן עם גויה, ילדים גויים, והוא נשוי לאיטלקיה גויה, אז הצבן אותו. ואמרתי לו, שמע, הילדים האלה יום אחד יגדלו, אם הם ירצו להתגייר, אז אם הם יתגיירו, תוכל להתחתן איתה, עם הבת שלך. אז הוא לא שמע טוב, לקח לו כמה שניות, אומר, מה זאת אומר? אמרתי לו, אם הקדוש ברוך הוא אמר שהם גויים, אז הם גויים, אין פה חצי חצי. גויים, הם מתגיירים, גר שהתגייר כקטן שנולד דמי. אחד גוי שנכנס למקווה אחרי שעשו לו ברית מילה או שהיא איזה בחורה והיא טבלה ונהייתה יהודיה, זה נשמה אחרת, אין לה קשר יותר למה שהיא הייתה. הייתה קריסטין, נהייתה רחל, נגמר. אם היא התגיירה אתה יכול להתחתן איתה, בסדר, אז יש 20 שנה הבדל ביניכם, זה מודרני היום. אז הוא כאב לו מאוד, כי פתאום הוא הבין שהתורה זה לא צחוק, זה אמת. אמרתי לו, אבל אל תדאג, חז"ל, הרבנים אסרו את זה. אמרו שאסור, למה? הגויים לא יבינו, איך יכול להיות, מה, הוא היה גוי, אסור לו לגעת בבת שלו. נהיה יהודי, הוא התחתן עם הבת שלו? איזה מין דת זאת? הגויים לא יבינו. אז כיוון שיש פה מרית עין, אז החכמים אסרו. אבל אותי כרגע לא מעניין הגזרה של החכמים, מה שכרגע מעניין אותי זה שאתה רואה שהקדוש ברוך הוא אמר מותר. מה שמה? הם גויים גמורים, אין פה צחוק. אם היה אחוז סיכוי שהילדים האלה יהודים, בגלל שאבא שלהם יהודי, מי היה מתיר להם להתחתן מהתורה עם אבא שלהם? מי? מה אתה רואה מפה? נו, כמה יהודים נשואים לגויות? אתם יודעים את הסטטיסטיקות? נישואי התערובת בכל המדינות, חוץ מישראל, בישראל עדיין זה לא הגיע, כי רוב העם הם יהודים. בכל המדינות, כולל ארצות הברית, אירופה, כל המדינות הוא מעל 50%. כל המדינות, יש מקומות 80-90%, ספרד היהודים נעלמו בעולם, נעלמו. זה מעניין, יש כאן כמה דברים שצריכים להתעורר לפני שיהיה מאוחר. דבר ראשון, כדי שעם ישראל לא יאבד מכמות היהודים בעולם, צריכה כל משפחה להוליד 2.11 ילדים. זאת אומרת, אם יש 13.2 מיליון יהודים בעולם, כל משפחה צריכה שיהיה לה לפחות 2.11 ילדים. מה אחוז הילודה, אתם יודעים? צרפת, אנגליה, איטליה, 1.2, 1.1, 1.3, 1.6, זה כבר הישג. זאת אומרת, אנחנו נעלמים. זה בלי נישואי תערובת, זה רק ילודה. כי גם מתים הרבה זקנים, אז הזקנים מתים ונולדים פחות ילדים, אז אנחנו מצטמצמים. תיקח את אלה שכבר חיים ובסוף מתבוללים ומתחתנים עם גויות,
זה רק אצלנו יש את הצרה הזאת. גוי שהתחתן עם גוי, אין לו בעיה. פולני ורוסי שהתחתנו, מוסלמי ונוצרי שמתחתנים, אין פה שום בעיה. מה זה? זה לא שייך וזה כלום, זה כלום וזה כלום, זה גוי וזה גוי, בעיני השם אין הבדל. לא, הם חושבים שאם אבא שלך מוסלמי אז אתה נהיית מוסלמי, ואם אמא שלך ככה אז אתה ככה. זה שטויות הכל, זה גויים וזהו, זה לא משנה פולני רוסי. נכון, יש כאלה גויים שזה זרע המלאק, שזה יותר גרוע. יש גם אצל הגויים יש דרגות, יש גויים שהם עובדי אלילים, יש גויים שהם לא עובדי אלילים, תלוי, כן? אבל אנחנו עם ישראל בגלל הטעות הזאת מאבדים כל הזמן מספרים. אתם יודעים מה אחוז הילודה של המוסלמים? 8.11. תוך 20 שנה מהיום, יש סרטון שעשו, רוב אירופה יהיו מוסלמים. תוך 20 שנה הרוב באירופה בכל המדינות יהיה מוסלמים. הראשונים זה צרפת, אחר כך אנגליה וכל שאר המדינות, לא יאומן, דנמרק, שוודיה, כל המקומות. הבנתם מה מדובר פה? אם יש היום באירופה 50 מיליון מוסלמים שמדווחים, יש הרבה מאגרים שלא רשומים בכלל, זה הרבה יותר, 50 מיליון מודים, עם ילודה של 8 למשפחה, כל 20 שנה הם פי כמה? מכפילים את עצמם פי 4. זה יהיה עוד 20 שנה 200 מיליון, זהו, זה הרוב. ואירופה נעלמת, הם מביאים ילד בקושי, זה הסטטיסטיקה. הרבה מהם לא מתחתנים בכלל, זה מוריד את הסטטיסטיקה. וגם אנחנו הידרדרנו. למה אנחנו הידרדרנו? מרוב שאנחנו מתאמצים לחכות את הגויים כל הזמן, התרבות שלנו כל כך רקובה, כל התרבות של הארץ, פתאום תוך 5 שנים כל הארץ התמלה קניונים, חנויות כאלה ואורות וחלונות ראווה ומוסיקות ודברים ושיש, מה כל זה? זה הכל מחכים את אמריקה. מה עושים פה? הכל חיקויים, הבגדים חיקויים של הגויים, כולם בלי יוצא מן הכלל. גם אצל הדתיים יש את הנהגה הזה, התרבות, תרבות של גויים. מה זה? המוזיקות, אפילו מוזיקה דתית היום, מוזיקה של דתיים שהילדים שומעים, מה זה? כל המוזיקה הזאת זה מוזיקה של גויים שהחליפו להם את המילים, מנגינות, הכל זה של גויים. המקצבים, אפילו שכבר איזה יהודי הלחין איזה מוזיקה, גם השורש שלו לקוח מהגויים. היום בן אדם רוצה ללכת למסעדה כשרה, אין דבר שלא עשו לו כשר, אפילו חזיר כשר יש, שרימס כשר, סושי מיוחד כזה עם כל היצורים האלה, חיקויים, כשר, צ'יזברגר, צ'יז, גבינה, פארב צ'יז, כן, הכל, העיקר שלא תרגיש מקופח, חס וחלילה לא תאכל צ'יזברגר, וואו, זה ידחה את ביאת המשיח, זה המציאות. שבת אין על מה לדבר, חינוך ילדים, כל ילד בארץ כמעט מבלי יוצא מן הכלל או משתמש בסמים או מנסה סמים, כולם מבלי יוצא, מגיל 12 ומעלה, לא יאומן, כדורים, אנשים משתגעים, פסיכיאטרים, בהודו אנשים מסתובבים ערומים ברחובות, אנשים מגיעים עם כל מיני חיידקים ויתושים, זה לא מראים לכם הרבה בחדשות. אם הייתם יודעים כמה משפחות שבורות מהדברים האלה, אין מה לדבר בכלל. לכן אני אומר, אם לפני דור רצית להיות חילוני, עוד היה צ'אנס שתחזיק מעמד עם אשתך ותהיו נאמנים אחד לשני ועוד תגדלו כמה ילדים עם ערכים, קצת, קצת, שישארו בני אדם. היום אין סיכוי של 1% לגדל ילדים נורמליים. עכשיו תגיד לי, רגע, רגע, מה, אנחנו לא רואים ילדים חילונים הולכים לאוניברסיטה, נהיים דוקטורים, נהיים זה? כן, גם הם לוקחים סמים וקוקאין. בואו אני אקח אתכם למקומות של כל העשירים, צפון תל אביב, רמת השרון, כל בן אדם שני, ההורים והילדים לוקחים סמים, כולם. הייתי פה בשכונות עושר פה בניו ג'רזי, לא רוצה להגיד מקומות, כל בית $10 מיליון ומעלה. בסוף ההרצאה אמר לי המארגן, תדע, כל הקהל היה דוקטורים, עורכי דין, שופטים, אנשי עסקים, בעלי חברות גדולות, בעלי מניות בכל מיני חברות, כולם על קוקיין, הוא אומר לי. אמרתי לו, איך אתה יודע? הוא אומר לי, החבר שלי מוכר להם, לכולם פה. בזכות זה זכינו להביא אותם, כי יש לו תרשימה למי לקרוא. שומעים? אני זכיתי לעשות הרצאה בזכות סוחר סמים. נו, לפחות זכות אחת הוא עשה בחיים. הרי מה זה סוחר סמים? זה רוצח גמור. במה סוחרי סמים מתנחמים? אתם יודעים במה? אם אני לא אמכור, מישהו אחר אמכור לו.
זה מה שהם מתנחמים. זה הנחמה שלו. אני שואל אתכם שאלה. אם שני אנשים באים עם אקדח לרצוח בן אדם, ואף אחד לא ידע על השני, והראשון ירה והרג, והשני, איזה מזל, הרג אותו ההוא. מי מקבל את העונש? הראשון. עכשיו הראשון ניתן להגנתו, כבוד השופט. אני ראיתי שהשני הולך להרוג אותו, אז מה נפקא מינה אני ההוא? אז אני הרגתי. במילא לא אני הוא ההורג, השופט יגחך עליו. מה, אתה אידיוט? אתה ירית, אתה מת. בודקים בקליבר לאיזה אקדח הכדור מתאים. ככה זה עובד, מה? תראו, אני אומר לכם, זה מצב חירום שאין דוגמתו, תדעו לכם. אני עכשיו דיברתי עד עכשיו על העולם החילוני. אתם חושבים שבעולם החרדי המצב הרבה הרבה יותר טוב? בחלק מהתחומים כן, בחלק מהתחומים לא. למשל, בנושא הגירושין, המצב ברוך השם הרבה יותר טוב, האחוזים הם בודדים. יש גירושין, על כל 100 זוגות, יש 5, 6 שמתגרשים, לצערנו. פעם זה היה אחוז. פעם זה היה מאוד נדיר. פעם חרדי שהתחתן, זהו זה, הוא כבר ויתר על הכל למען הילדים, למען הכבוד, למען הקידוש השם. היום זה כבר נהיה מודה, גם כבר אצל החרדים לא פוחדים. אז בנושא הזה יש מצב יותר טוב, אבל בהתמכרות לעולם החומר, אתם חושבים שיש הבדל? כמעט ולא. אתה רוצה לראות אם אני צודק או לא? תבוא ותבדוק את החליפות של כל אלה שהם דתיים מלידה. תבוא ותבדוק מה הם לובשים. האם הם לובשים חליפה ב-$100, כמו שהיה צריך להיות, חליפה מכובדת, נורמלית, או שהם לוקחים חליפות של 700 ו-1,000 וגם 5,000. איזה שעונים יש להם? איזה מכוניות יש להם? איך הבתים שלהם נראים? כמה חפצי אומנות יש להם בבית? לא תאמין. איך יכול להיות? בן אדם עבד השם, אוהב את השם, יודע שהעולם הזה הוא זמני, קונה תמונה ב-500,000 דולר? זה של... אני לא מכיר כל כך את הציירים. הוא אומר לי את השם של הצייר בכזה התרגשות, כאילו זה 10 הדיברות על הקיר. משה רבנו נתן לו במוצר ארכיאולוגי. אומר לי, זה מתנת וודינג, וודינג גיפט. $500,000 תמונה. הלב שלי נשרף באש. אני צריך להעמיד פנים של מנומס. שומעים? עכשיו תבוא לאותו אחד, תתחנן אליו, תגיד לו, בחורי ישיבות, בקושי אוכל יש להם, תעזור, תן, 20,000-30,000 דולר, הוא מרוויח את זה בדקה. Why should I do? I'm helping my own children. כמה children יש לו, ילד וכלב. בסוף הכלב יירש את הכל. זה המציאות. אם כבר לא התלבשו עליו ה-FBI, על איזה חקירה או משהו. אתם יודעים, מתי האדם מצטער הכי הרבה שהוא לא נתן צדקה? יש שתי תחנות בחיים. תחנה אחת שתופסים אותו IRS או FBI ואז לוקחים לו את הכל ברגע, ואז הדבר הראשון שעולה לו בראש, מבטיח לכם מניסיון שדיברתי עם אנשים, לפני שבוע הרב ביקש ממני מיליון, אם הייתי נותן לו לפחות לא הולך לכלבים האלה. ככה אומרים, כן? אבל it's too late, היה לך הזדמנות לפחות להרוויח משהו עם הכסף הזה, אכלת אותה. ומתי אחר כך שמתים? מי סובל הכי הרבה ביום המוות? העשירים או העניים? העשירים. העשירים, למה? חיים היו קצרים, 60-70 שנה, עוד הוא לא הספיק ליהנות מהכסף, הרי הוא עבד כמו חמור 40 שנה. חזר כל יום ב-11 בלילה, מיטינג, זה, אתם יודעים איך זה. נסיעות, שואוז. בסוף הוא רואה, הוא נפטר גיל 70, השאיר 10,000,000 דולרים לילדים המפונקים שלו. מה הם עושים? פרדי, סמים, טיולים, עבירות, הפלות. זה הסוף שלו, שהוא רואה מה נהיה מהכסף שלו. והכי גרוע שחצי מזה מיד הולך לגויים. איך שהוא נפטר, היה לו 100,000,000 דולר, 50,000,000 הלך לאנקל סם. לשלוח לקושים ולפורטוריקנים שישחקו דומינו בארלם. שהרבנים התחננו אליו, תן לנו, תציל את הישיבות, תקבל זכות של תורה, תן לנו לדיסקים, נחלק לחילונים, נעיר אותם. נעורר אותם, מה זה תכלית החיים, לא, ביזנס איזה, זה. בסוף מי לוקח את הכל? נקנות בזה פצצות, לזרוק באפגניסטן, במדבר. זה מה שעושים בזה בסוף. בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו. זה משפט שלימד אותי הרבה בחיים. כשאתה הולך לרצוח, מי נותן לך כוח? הקדוש ברוך הוא, חביבי, איך יכול להיות? הרי כתוב לא תרצח. איך הוא עוזר לך לכוון ולפגוע משתי מייל עם איזה רובה ככה מתוחכם? איך? למה הוא עזר?
כי אתה בחרת לרצוח, עזרו לך לרצוח. היית בוחר לעשות חסד, אז יעזרו לך בחסד. תראו, אני אתן לכם סיפור שהיה פלא פלאים. אתם חייבים לשמוע את הסיפור הזה. סיפור מדהים. פעם היה זמר עליו השלום, קראו לו שלמה קרליבך. כל שיר חסידי שאתם שומעים בכל מיני חצרות חסידיים וליטאים וזה, כמעט זהו המקור. הוא כתב הרבה שירים יפים, היה לו כישרון, וניגן בגיטרה. אז אתם יודעים, יש דרכים לקרב חילונים. אחד הדרכים זה מוסיקה, מוסיקה פותחת את הלב. הוא בא, ניגן, היה קונצרטים, אנשים רקדו וזה, פתאום אתה רואה שהם נהיו בעלי תשובה. למה? נהנו מהמוסיקה שלו. אז הוא, אחד שהוא זמר והוא כזה מבוקש, אז כל שבוע הוא במדינה אחרת. הוא כאן והוא בארצות הברית והוא באנגליה ואחר כך צרפת וישראל ועובר בכל העולם. איפה שיש יהודים מזמינים אותו. אז כיוון שכל שבוע היה במטוס, אחד כזה יש לו הרבה סיפורים לספר. אחד הסיפורים שקראו לו מעשה, אני אומר לכם, שמעתי את הסיפור הזה, מוסר לחיים. תראו מה זה, אנחנו לפעמים שוכחים מה זה אמונה, זה יעורר אותנו לאמונה. הוא יושב במטוס, הוא רואה דיילת גויה בשם קאטי. הדיילת מגישה לו, היא עושה לו, הוא רואה שהיא עושה לו כבוד. גם לי היה מקרה כזה שפעם טסתי לאיזה מדינה, לא זוכר איפה זה היה, אריזונה, לס וגאס, וראיתי שם איזה גוי, דייל, מכבד אותי כאילו אני המלך. יש גויים שמבינים מה זה יהודים, בודדים, אבל יש. עושים לך כבוד של מלך. בקיצור, הוא רואה שהיא מכבדת אותו. אז לא שייך שיתנסה להתחיל איתו משהו, הוא מבוגר מנה ב-30 שנה, וככה, זקן ופאות, לא שייך, כן? והיא הגויה, והוא רואה שהיא מאוד אדיבה, ו... יהודי רואה בפנים של בן אדם אחר, רואים לפעמים קצת קדושה וזה, אז הוא התפלא מאוד. הוא חושב לעצמו, מעניין, איך זה זאתי כזאתי, אצילה כזאת. פתאום הוא רואה, היא מוציאה סידור מהתיק ומתפללת. דיילת, באמצע הטיסה. הדיילת מתפללת. אתם ראיתם פעם כזה דבר? תאר לך, אתה אומר, excuse me, can I have regular coffee? I'm sorry, let me finish 18. ואלה, איך לא מפטרים אותה? זה גם כן דבר מעניין. וקיצור, הדיילת הזאת גמרה את התפילה, הוא קורא לה. אומר לה, you told me your name is Cathy before, when I spoke to you, הוא רואה על זה כתוב קאטי גם, הוא אומר לה, and I see that you pray the Jewish prayers, מה קורה פה? אז היא אומרת, אני התגיירתי, היא אומרת לו. עכשיו הוא הבין, למה היא כזו נחמדה אליו? הוא היהודי היחיד בטיסה. אז הוא מתחיל לדבר איתה וזה, אז היא אומרת, רבי, maybe you can help me, אולי אתה יכול לעזור לי. אומר, כן. אומר, תראה, אני התגיירתי והכרתי יהודי בעל תשובה. יהודי אמריקאי בעל תשובה. ואני מאוד אוהבת אותו, והוא מאוד רוצה אותי, ואנחנו מאוד רוצים להתחתן, רק יש בעיה אחת קריטית. מה הבעיה? ההורים שלו לא מוכנים בשום פנים ואופן שיתחתן עם גיורת. לא שמעו שבתורה כתוב, ואהבת את הגר 36 פעמים. זה הם עוד לא שמרו. אומרת לו, אבאי, האבסורד הכי גדול שההורים שלו יותר גויים מגויים. יהודים, אבל גויים גמורים. אני הרבה יותר יהודי מהם. אני שומרת שבת, צניעות, הכל. כשר, מברכת, מתפללת. התגיירתי גיור אורתודוקסי, אגון. והם לא מקיימים אף מצווה, והם אומרים לו שהם לא מוכנים שיתחתן איתי. זה הסיפור. אומר לה הרב, טוב, תני לי, אני אנסה לעזור לך, תני לי את הפרטים של ההורים של החתן הזה, של הבחור, ואני אתקשר אליהם. הוא מגיע למלון, קיים את הבטחתו, הוא מתקשר אליהם, האבא מרים את הטלפון, הוא מתחיל לדבר עם האבא, קוראים לי כך וכך. עכשיו הוא רואה שהאבא קודם כל ידע מי הוא, כי הוא היה זמר מאוד מפורסם, עד היום מוכרים את הדיסקים שלו כמו לחמניות פה. אז הוא רואה אבא שהוא בכבודו עצמו מטלפן אליו, אז הוא מנסה להתייחס אליו בנימוס, אבל רואים שאין לו סבלנות בשבילו. אחרי כמה דקות, אומר לו, תשמע, אשתי ואני ניצולי שואה, סבלנו גיהנום בעולם הזה. לא יעלה על הדעת שהבן שלי יתחתן עם צאצאית של הגויים האלה. לא רוצה לשמוע, עזוב אותי, רד ממני. הוא ראה שאין סיכוי, זה כבר עניינים שבלב. אמר, בסדר, עזבתי אותך. הוא מנסה עכשיו להתקשר אליה, לבשר לה את רוע הגזרה, שלא עלה בידו להועיל. מי עונה? האבא שלה עכשיו.
עכשיו זה הגוי עונה, הגוי עונה. הוא אומר לו, my name is Rabbi Shlomo Karlibach, and I'm calling for your Kathy. הוא אומר לו, yes, בקשר למה זה? הוא אומר לו, תשמע, היא ביקשה ממני להשתדל בשבילה עם הבחור, I spoke to his father. אז הוא אומר לו, עשה לי טובה רבי, רד מהעניין הזה. אנחנו בעצמנו, אשתי ואני, לא מעוניינים שהיא תתחתן עם הבחור הזה. ההורים שלו לא רוצים אותה, גם אנחנו לא רוצים אותו. Please, leave it alone. תחילים לדבר, אז הוא מנסה קצת לפחות אותם לרקח. לא שזה יעזור במשהו, הוא בכלל לא רוצה לשמוע. פתאום הוא אומר לו, listen, עזוב שטויות, אנחנו לא גויים, אנחנו יהודים. אשתי ואני ניצולי שואה. אומר לו, ניצולי שואה? אז למה גידלתם את הילדה כמו גויה? הוא אומר, אחרי השואה, ראינו מה שקרה ליהודים, לא רצינו שבכלל יתדע אפילו שהיא יהודיה. שלא יצא בבית ספר משהו שהיא תסבול את מה שאנחנו סבלנו. אז היא חושבת שאנחנו גויים, ככה גידלנו אותה. אז הוא אומר, רגע, אז היא בעצם יהודיה מלדי. היא יהודיה מלדי, לא גיורת. אומר, yes. אומר, עשה לי טובה. עכשיו כל התמונה משתנה. כי כל הסיבה שההורים של החתן מתנגדים בגלל שהם חושבים שהיא גויה מלדה. עכשיו שאני אבשר להם שהיא יהודיה כשרה וההורים שלה ניצולי שואה, הם בעצמם ניצולי שואה. הכל פה מתהפך. אז הוא מתרגש ככה, הוא יהודי עם לב של יהודי. מיד הוא מטלפן, מספר להתפתחויות החדשות לאבי הבחור, ואז הוא כאילו החליף את כל הגישה. מה באמת? יהודיה מלידה? אוקיי, in that case, מוכנים לשמוע. קבע איתם למחרת אצלו במלון. תבואו, אני במלון כך וכך, חדר כך וכך, נרים לחיים, עושה היכרות. הוא כבר מאושר, עלה בידו לעשות שלום, לזיווג משמיים, ושליח מצווה. איך שנכנסים הם לחדר למלון, האבא שלה והאבא שלו מסתכלים אחד על השני. פישל, נחמן, you alive, אתה חי, בכי, חיבוקים, נשיקות, מתעלפים, מביאים לו מים. מה קרה? אומר, אנחנו אחים, אנחנו חברותה, היינו בישיבה לפני השואה, לומדים שנים גמרא כל יום. אני חשבתי שאתה מת. הוא אומר, אני חשבתי שאתה מת. אחרי שנרגעו, אומר לו הפישל הזה לנחמן, אומר לו, אני לא מאמין. פתאום הוא נזכר בקדוש ברוך הוא. הוא אומר, תראה, אתה זוכר שהיינו נערים לפני שבאו לקחו אותנו מהבית ושמו אותנו במחנות? נשבענו אחד לשני שאם אנחנו נשרוד את השואה, אנחנו חייבים לעשות כל שביכולתנו לחתן את הבנים ואת הבנות שלנו ביחד. זוכר שנשבענו? אנחנו כבר שכחנו מזה אחרי מה שעברנו, אבל הקדוש ברוך הוא זכר את השבועה. מתוך 6.4 מיליארד אנשים בעולם, רבותיי, הגיע הזמן להתעורר כבר, 6.4 מיליארד כמו ג'וקים בכל פינה, זזים בכל העולם. הבחור והבחורה הכירו בעולם כזה ענק, יכול להיות מקרה בעולם אחרי כזה דבר? יכול להיות מקרה כזה דבר? אין סיכוי אפילו של 1 ל-100 מיליארד שיקרה כזה דבר במקרה. אתם יודעים מה הסיכוי? זה בלתי אפשרי. ויש עוד אנשים שישמעו את הסיפור הזה ויגידו, מקרה. נו, איך יכול להיות כזה דבר? לא יאומן כי יסופר. אם כבר דיברנו על אחד, אני אתן לכם עוד סיפור גם כן טוב. היה אחד, קראו לו קליינברג, זה השם שלו, קליינברג. זה כל זה סיפורים אמיתיים, זה דברים שקראו לאנשים בדורנו. קליינברג הזה עמד כבר על סף מוות, הוא היה רבע אוף. אתם יודעים איך היו נראים ביום השחרור. חלק מהיהודים ששחררו את המחנות, מסכנים, באו הפולנים וגמרו את העבודה עם גרזנים, תקעו להם גרזנים בראש. שאלו אותם, למה אתם
לא ריחמתם עליהם אחרי כל מה שהם עברו, איבדו את רכושם, את ביתם, את משפחתם, בסוף באתם, הרקתם אותם ככה, מסכנים, לא יכולים לזוז. היינו חייבים לוודא שהמלאכה תיגמר עד הסוף, הם אמרו. שאלו אותם למה, נו נחשו למה, מה, למה הפולנים ימח שמם וזכרם, למה הם רצו להרוג את היהודים, לגמור את מה שהיטלר לא גמר, למה? לא, את הרכוש כבר אי אפשר היה להוציא מהם. מה, היהודי יכל לבוא להם אחרי 5 שנים ולהגיד צה? מי יתייחס אליו בכלל? בגלל שהם אמרו, לפני שהכניסו אותם לכלוב, הם רימו אותנו בביזנס. שקנינו מהם יעלום, תמיד הם היו מרמים וגונבים ומתחמנים, ואם זה בירקות, ואם זה בסחורה, ואם זה בשטיחים, ואם זה בנדלן. סבלנו מהם מרורים. אתה רוצה שהם יחזרו פה לביזנס, לעניינים, ניתן להם לזה? לא יכולים לראות אותם. שומעים מה גרם להם למות? גזל, רמאות, תחמנות. עוד לא נגמלנו מהתחמנות הזאת. מה שאמת, אמת, כואב הלב להודות. זו המציאות. תורה אומרת, אם לחנווני יש משקולת בכיס, רק באהבה אמינה, הוא רק חושב, אולי יום אחד אני אשים מתחמן, משקולת נאמר של קילו, אז יש לו חצי קילו. לרמות את הקליינט, להגיד לו הנה משקולת, הוא לא מרגיש, הוא מחליף לו. שומעים? רק באהבה אמינה, הוא עוד לא עשה את העבירה. כבר זה עבירה מהתורה, שיש לו את המשקולת בכיס. שומעים? רק, עוד לא עשה את העבירה. ברוב הדברים, עד שלא עושים את העבירה, לא נענשים. מחשבה רעה, אין הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. אבל כאן, כבר התורה עשתה גדר, לא חזל. בדרך כלל כל הגזרות שיש לנו זה החכמים הרחיקו אותנו מעבירה. פה התורה עשתה גדר, אל תכניס משקולת בכיס. או צ'ק מזויף, או קרדיט קארד גנוב, אל תסתובב איתו. אפילו שאין לך עוד לב להשתמש בו, אל תתחיל. אתה מכניס את זה בכיס, כבר סופך לבוא לידי עבירה. בקיצור, הקליינברג הזה, הוא שוכב גוסס רבע אוף. הבריטים שחררו את המחנה. הנאצים ירו במי שיכולים, חשבו שהוא מת, עזבו אותו. הייתה שם איזה אחת שהיא בעצמה הייתה ניצולה, רק מה, היא הייתה הרבה, קצת יותר צעירה ממנו, והמצבה לא היה חמור כל כך כמוהו. היא לא הייתה כל כך רזה. היא תוך כמה ימים החלימה, וקראו לה נחמה. והנחמה הזאת באה, ראתה שהוא חי, הביאה לו מרק, הם זרקו ארגזים, טונה, דברים, כל מה שהיה אפשר, שתייה, לאט לאט היא התחילה להחיות אותו. 3 שבועות היא מטפלת בו מהבוקר עד הערב כל יום. אחרי 3 שבועות שהוא כבר כמעט עברי לגמרי, 3 שבועות בן אדם שלא אכל כלום אוכל, הוא צ'יק צ'ק מעלה בקילוגרמים. יום אחד היא לא חוזרת, היא כל יום הייתה הולכת חוזרת בשעה מסוימת, 12, 1, 2, 4, היא לא חזרה. המסכן הזה נשבר לו הלב, מה עכשיו מה, סוף סוף אחת טיפלה בי, פתאום באים, אומרים רבותיי, הבריטים, אנחנו שולחים אתכם לטורונטו, קיבלנו אישור מממשלת קנדה לקבל כך וכך יהודים, כל הניצולים של המחנה הזה הולכים לטורונטו, עכשיו היא עזבה כבר, היא הלכה, לא מצא אותה. טורונטו, טורונטו, היה באותו דור רחוב אחד בטורונטו, זהו, של יהודים. זהו, ריק, טורונטו, קנדה לא היה יהודים אז. שמו אותם על אוניות, הורידו אותו בטורונטו. איך שהוא מגיע לטורונטו, לא עברו כמה שעות, את מי הוא רואה? נחמה הזאת. איפה ברחת? הלב שלי נשבר. נקשר איתה כבר. אומרת לו, מה זה ברחתי? התעכבתי כמה שעות, באתי, אמרו לי שהלכת, חיפשתי אותך, רצתי לחפש אותך, לא מצאתי אותך. טוב, הסוף כבר ידוע. התחתנו, הביאו 4 ילדים. איזה השגחה. שלחו יהודים לכל פינה בעולם איפה שיאכלו, ארצות הברית, פה או שם, קנדה, טורונטו, רחוב אחד, באותו רחוב הם נפלו. אם זה הגורל שלך, זה הגורל שלך, לא יעזור כלום. מעשה שהיה, ואחד הסיפורים המזעזעים ביותר שאפשר לשמוע. הייתה איזה אחת אמריקאית פה בקיו גרדנס, קראו לה שלומית, שולמית, שולמיס. היא גדלה בחינוך חרדי, אמא שלה נפטרה מהמחלה בגיל צעיר, היא בת יחידה. אבא שלה איש עסקים עמיד,
יום אחד היא בת 19-20, אומרת לו, Dad, I need $10,000. אני צריכה $10,000. למה? לא שזה בעיה בשבילו, אבל הוא סקרן. אני נוסעת עם חברות שלי להודו. הודו? בחורה דתית? הודו? מה לך ולהודו? I'm going to India for 6 months. 6 חודשים. אני רוצה לנסות כל מיני דברים, רוחניות, עניינים. אמר לה, מה? את להודו? יש איזה משהו שאני לא מבין פה. איך זה יכול להיות שאת נמשכת לשטויות האלה? היא אומרת לו, תשמע אבא, הגיע הזמן להפסיק להיות עיוור. מה, אתה לא יודע שאני כבר כמה שנים לא דתייה יותר? אני רק איתך, אני מכבדת. אני כבר מזמן עזבתי את הדת. אומר לה, עזבת את הדת? זה כל זה היא אומרת לו בשדה תעופה אחרי שהוא כבר הכין לה את הכסף והכל. עזבת את הדת? אין לך יותר שום עניין איתי. זה הרי לא לכתוב לי מכתבים ולא טלפונים ולא כלום. אני מוחק אותך מהצוואה שלי, את הכסף שלי אני אחלק לאיפה שרק יהיה העיקר שלא תהיה, שלא תהיה איתי בקרה. הוא צורק בשדה תעופה בקנדי. צורח וזה... והיא כבר הרגישה לו בנוח עם חברות שלה, ככה נהיה שם סצנה באיירפורט. אבל עלתה על המטוס, הגיעה לקנדה, להודו, הכירה ישראלי, היפי, ככה שערות של ג'י מוריסון יש לו, עגילים, ככה עם הצינגלה שלו. בסדר, אז הוא בא, הכיר אותה, נו, ישראלי, אמריקאית, שניהם בחוף הים, מבסוטים. אז לאט לאט היא הכירה שיש שם פוטנציאל לעשות כסף. אבא כבר לא ישלח יותר כסף, אז היא צריכה קצת לעשות פרנסה. אז יש לה יד טובה לעשות תכשיטים. אתם יודעים, סילבר טינגס וכל מיני פנינים וכאלו. אז היא נכנסה לשוק התכשיטים ודווקא הולך לה יפה מאוד. יום אחד היא הולכת ליריד של תכשיטים, היא פוגשת חברת ילדות שלה מניו יורק. Oh, Shulamis, how are you? Listen, היא אומרת לה, I'm so sorry to hear what happened to your father. עכשיו, היא לא בקשר עם אבא שלה, חודשים. What do you mean? What happened? מה קרה? 10 ימים אחרי שנסעת, הוא קיבל את כיף לב ומת. אתם יודעים, לא צריך לספר לכם איזה חץ בלב. היא יודעת שזו השמטה ישירה. היא צורחת, בוכה בחנות, היא רצה מהר לבית, הישראלי הזה נמצא שם. מה היא אומרת לו? קח אותי מהר למקום הכי קדוש ליהודים. היא בלחץ, היא אפילו לא חושב, איפה? איפה אני אקח אותך? אני המקום היחיד שמכיר זה הכותל, הוא אומר לה. מהר, תקנה כרטיסים, לך ניסע לכותל. הוא קונה כרטיסים, מגיעים למחרת, מגיעים לירושלים לכותל. היא באה, עומדת בעזרת נשים. 5 מטר מלפני הקיר. רואה אותה איזו אישה דתייה, אומרת לה, למה את לא באה להתפלל פה ולהכניס פתק? היא אומרת לה, זה פעם ראשונה שהיא בארץ, האמריקאית הזאת. I don't know, it's the first time I'm here, אני לא יודעת. אז היא אומרת לה, את רוצה דף ועט? היא אומרת לה, yes, please. אז היא מתחילה לרשום. Dear God, היא כותבת. אני מצטערת, איך עשיתי לאבא שלי כזה דבר, אם הייתי יודעת ככה זה לא היה קורה, נו, מבקשת סליחה, שיסלח לי. עכשיו היא עומדת עם מחזירת העת, אז הדתייה הזאת אומרת לה, תראי, אם תכניסי את זה פה, כבר הכל מפוצץ בפתקים, אין פה איפה להכניס. יש לי רעיון, יש שם את המחיצה בין הגברים לנשים, יש שם כיסא, תקחי את הכיסא בדיוק מעל המחיצה, אף אחד לא שם. תשימי שם. אז היא אומרת, רעיון טוב, אז היא עולה על הכיסא, מכניסה, נכנס, אבל נפל פתק אחר בצד השני של המחיצה. עכשיו, המחיצה היא לא דבוקה לרצפה, יש גלגלים, יש קצת איזה רווח. אז היא באה כבר ללכת, עכשיו יש לה חינוך, היא גדלה פה באמריקה, חינכו אותה. אז היא אומרת, רגע, זה לא פייר, מה, נכנסתי פתק שלי והוצאתי פתק של יהודי אחר? It's not fair. אז היא ככה מכניסה את היד, לראות איפה הפתק נפל, תופסת את הפתק. עכשיו זה פתק שהתחיל ככה להיפתח. נו, יהודי מחזיק פתק ולא יפתח מה כתוב? אני שואל אתכם, יכול להיות כזה דבר? ראיתם מה קרה, אובמה שם פתק בקיר אחרי 5 דקות כל העולם ראה מה הוא. איזה דתי חדרה את הפתק. צ'יק צ'ק, כל העולם ידע. דבר אחד, אובמה, האוהב ישראל,
הוא כתב בפתק שלו לבורא עולם, תנחה אותי לעשות את רצונך. גוי, אובמה, הוא לא גדל בישיבה בבני ברק, במקרה ולא ידענו, כן? הוא כתב שם דברים שרוב החילונים לא מוכנים לכתוב, בושה בשביל, מה? בורא עולם? אל תזכיר את זה פה. פעם היה חוק בצהל שאסור לכתוב בסד, לא צחוק, לא בדיחה. מי שכותב בעזרת השם במכתב צבאי עובר על חוקי הצבא. שמעתם כזה דבר במדינת יהודים? כל ערבי רוצח, מושחת, סדאם, ערפאת, כל אלה יימח שמם. איך מתחילים את הנאומים שלהם? שלושת רבע שעה, בסמילה, וואלה, נתקע להם העלה, שלושת רבע שעה, עלה, עלה, וואלה, עלה. עד שכבר נגמר הנאום, בסוף שתי מילים הוא אומר. עלה, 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 בסדר. הם גיבורים בדיבורים, המעשים שלהם השם יעזור, אבל לפחות מדברים, מקדשים שם שמיים ברבים. הטרוריסטים, גם שרוצחים וקורטים למישהו את הראש, מה הם צועקים? שיורים קטיושה, ראית איך הם צועקים? יש איזה סרטון שהם היו יורים קסאמים, אז היו צועקים, אללה וואקבר, אללה וואקבר, 50 פעם הם צועקים על כל קסאם, פתאום איך התפוצץ להם בפנים, אללה הוא באמת אקבר. כן, איזה טיפשים, חושבים שלשלוח טילים על אנשים זה רצון השם, עד איפה המוח האנושי יכול להיות מעוות? מעוות. גם היהודים, מה אתה חושב של יהודי? כן מותר לראות טיל להרוג איזה סתם אנשים? לא פשוט. כתוב לא תרצח, לא כתוב לא תרצח יהודים. גם גויים אסור לרצוח. אפילו אחד שהכניס גויה להיריון, אסור לו לשלם לה להפלה. לקחת אותה לבית חולים. Hey, I'll pay the expenses, the abortion. הוא צריך להגיד לה, do what you understand. אני לא יכול לתת לך עצה, מה שאת מבינה תעשי, ולהתפלל שמשמיים ירחמו עליו. אם לא, הוא צריך לגדל את הגוי הזה, חביבי. הבאת אותו לעולם, אתה אחראי עליו, למרות שהוא לא בן שלך. קיבלת עונש, תרתי משמע. גם אתה צריך לגדל גוי, הבאת אותו לעולם, וכל עוד הוא חי, אתה לא יכול לעשות תשובה מלאה. כל פעם הוא צץ. אותו דבר ממזר, לא עלינו, אחד שבעים ממזר לעולם, חזר בתשובה, נהיה צדיק, כל עוד הממזר חי, התשובה שלו לא מושלמת. ואסור לו להרוג את הממזר, אין יותר. בקיצור, בצבא כתוב, אסור לכתוב בסד, לא יודע, אני מקווה ששינו את זה, זה היה לפני 15 שנה, החוק הזה. עד כדי כך. והם לא מתביישים, in God we trust, כותבים בכל מקום. בקיצור, השולמיץ הזאת, שכחתם ממנה כבר, אה? חכים? בסדר, אם אתם חכים, ניתן לכם את הסוף. שולמיץ הזאת, יהודי מחזיק פתק, הוא סקרן, אין מה לעשות. התחילה לפתוח את הפתק, I wonder what people asking from God. מעניין מה יהודים מבקשים מהשם. היא פותחת את המכתב, ניחוש אחד אני נותן לכם. Dear God, מה שאמרתי לביתי שולמית, מעולם לא התכוונתי. לפני שהוא קיבל את ההתקף לב, הוא הספיק לבוא לארץ, איך שהיא נסע, הוא נסע לכותל. אתה יודע שאני אוהב אותה וטעיתי בחינוך, זה אשמתי, אני לוקח אחריות. איך לא ראיתי, אם הייתי מבין, מה עשיתי, תסלח לי שטעיתי בחינוך שלה. ואני מתחנן אליך שיתכיר יהודי ולא תתחתן שם עם איזה גוי. זה הבקשתי האחרונה, הוא כבר מבין שהוא מצבו אנוש. ורק שתזכה לחזור בתשובה ותתחתן עם יהודי, זה כל מה שאני מבקש. ואתה יודע, השארתי לה את כל הכסף אצל העורך דין שלי, בעיזבון, הכל, אני מוכיח לך שמה שאני דובר זה אמת, הוא כותב. היא קוראת את זה. מהר היא רצה לבחור, הבחור שם עם הסנדלים שלו והסערות עומד, איציק, listen, look at this, בוחד, מה יכול להיות הסיכויים? נו, אני שואל אתכם. הוא בא מקצה אחד, היא באה מקצה אחד. הגמרא אומרת, אפילו ממזר בקצה אחד של העולם וממזרת בקצה השני של העולם, מה זה ממזר וממזרת? ממזר לא יכול להתחתן עם יהודייה רגילה. גם ממזרת לא יכולה להתחתן עם יהודי רגיל. רק ממזר וממזרת.
הקדוש ברוך הוא מביא אותם מקצה אחד של העולם לקצה השני של העולם, שיקירו באיזה מקום והתחתנו. ממזר וממזרת. שהסיכויים הם קלושים, מלכתחילה, מה הסיכויים של האנשים האלה להתחתן? הילד שיוולד? הילד שיוולד ממזר. ואין מה לעשות. זה נקודה חשובה באמת. בעיה, מה יכולים לעשות? עכשיו תשאל אותי, בוקר טוב. סיימנו עוד רבע שעה. טוב, הילד שיוולד, תשאל אותי מהו השם? הרי איש בחטאו יומת כתוב. מה הילד השם שיהיה לו כאלה חיים של עזוב? הילד השם במאה אחוז. איך הוא השם? הילד זה לא ילד, זה איש. לפני כמה שנים הוא נפטר בתור איש רשע. עושה עבירות מין, מתעלל בנשים, בוגד באשתו, הוא הביא גם כן ממזר, גלגלו אותו כממזר, מה אתה מתפלא? זה איש, היה לו משפט לא מזמן בשמיים. במשפט שלו הרשיעו אותו, והעונש שגזרו עליו להתגלגל כממזר, מסכן. ואלה שנולדים עברים, מה אשמתם? בעולם, בגלגול שעבר, הם עשו עבירות בעיניים, אז גלגלו אותם עברים. מה אתה מתפלא כל כך? זה רק עוד תחנה. אתה לא מכיר את התחנות הקודמות. מה ראית? ראית אחוז מהסיפור? כבר היה פה בכמה גופות. הוא בגד ונעף ועשה עבירות עם העיניים. עכשיו הביאו אותו לשם. מסכן, עיוור. עיוור חשוב כמת. אפילו מהאוכל הוא לא נהנה. אם אתה סוגר לאדם את העיניים ואת האף, הוא לא מרגיש, הוא לא יכול לטעום שום טעם. אם אתם לא בטוחים, תעשו ניסיון. תיקחו 4 משקאות שונים, קוקה קולה, אורן סודה, ספרייט וסלצר. יש הבדל בין קולה לסלצר, לא? כולם מרגישים. תסגור לאדם, תשים לו מטפחת על הראש ותסגור לו את האף. תגיד לו תטעם, בלבל אותו, אין? הוא לא יכול לראות מה הוא שותה. מבטיח לכם, הוא לא ידע להבדיל בין הארבעה. מכירים פעם אדם ששתה קולה ושותה סלצר ולא יודע להבדיל ביניהם? או אורן סודה? יש הבדלים גדולים בטעמים, לא? לא יכול להבדיל. למה? לקחת לו 2 מהחושים, גמרנו. אם אתה לוקח לו רק חוש אחד, החושים האחרים מתחדדים. בעניין הזה הוא לא מרגיש טעם יותר. יש כמה אנשים שחשובים כמת. הם חיים, הולכים, נושמים, מדברים, אבל בעצם החיים שלהם אין להם הרבה ערך. אחד מהם לא עלינו זה העברים. השני זה אחד שהוא עני מרוד. לא מדובר על העניים שבימינו. העניים שבימינו הם מיליארדרים לעומת העניים בזמן הגמרא. העניים בזמן של הגמרא לקחו אוכל מהצועה של החמורים. החמור היה אוכל שיבולים, חיטה, היו מלקטים את הגרעינים מהצועה של החמורים כדי לא למות. זה העניים שהיו לפני 2,000 שנה. היום כל עני נוסע במכונית, לדר סיט, סנרוף. העניים של היום יש להם הרבה. פעם, לפני דור אחד, ידעו, יש עשירים, יש עניים. תסתכל על החתונות של העניים היום, לא תאמין. כל עני בארץ, כל עני בארץ, תלך לחתונות שלו, תראה, לא תאמין. דג מנה ראשונה, דג מנה שנייה, בשרים, דגים מושנים. מה הולך פה? דיזרטים, רקדניות? 20 שנה הוא יעבוד לשלם את החתונה. למה? איך אני אפגע בבת שלי, אעשה לה משהו פשוט? לא, מה רבי? אי אפשר, המשפחה. המשפחה. אז רב אחד סיפר שהזמינו אותו לחתונה של עני, כל כך תרחו לאסוף לו כסף, שהוא הגיע לעולם, חשכו עיניו, מה זה? לזה אספנו כסף? אז הוא בא, קורא לו, אומר לו, משה, מה זה? אומר לו, מה זה? זה המינימום, זה המינימום שיש, אין פחות מזה. שומעים? למה? העניים היום לא מסוגלים לקבל רמת חיים שהם ראויים להם, לא מוכנים. לכן כל בן אדם באמריקה יש לו 70,000 דולר חובות על הקרדיט קארד, זה הממוצע, 70,000 דולר. כל האמריקאי ממוצע 70,000 דולר על הקרדיט קארד. מה אתה לוקח על הקרדיט קארד? תאכל פחות? לא יכול. אם צריך אני גם ארצח. עכשיו זה קרדיט קארד, זה פתרון פשוט. הם לא פוחדים מגזל, אז הם גונבים מהבנקים. הבנקים גונבים מכולם, והם גונבים מהבנקים, והממשלה גונבת, והממשלה, כולם גונבים מכולם פה. בית ספר לגנבים. אתה מדליק את הרדיו פה באמריקה, כל 5 דקות יש פרסומת. מה? Hurry up! מה ההמשך, גבי? Hurry up!
before it's going to be too late. The laws of the bankruptcies are about to be changed. מהר! בנקרפסי תעשה. למה? עוד מעט מחמירים את החוקים. עכשיו אתה מרים טלפון לעורך דין, אני בנקרפ. טיק טק טק, תחתום פה, תחתום שם, אף אחד לא יכול לדבר איתך. אתה מחזיק יעלומים במיליונים, נוסע במרצדס חדשה. That's the law. בא איזה מסכן שנהרסו חייו, לקחו לו את כל כספו. בא דופק לו בדלת, נגיד 21:00. דופק לו בדלת, הוא מתקשר 911, לוקחים את המסכן הזה. הרצחת וגם ירשת, שמים אותו עם כל הרוצחים והאנסים, 48 שעות במעצר. על מה? שהעיז לבקש את כספו בדרך מנומסת. Invasion of privacy. לא בית ספר לגנבים? אני שואל אתכם. כמה חברות אנשים החליפו עם הגנבות שלהם? כל שבוע יש לו שם חדש לקורפוריישן. יש אנשים לא מדפיסים כבר ביזנס קארד, חבל על ה-20 דולר. מה, עד שאני אקבל את הכרטיסים כבר יהיה לי שם חדש, ואני... חכם עיניו בראשו. תדעו לכם, בזוהר יש מסכת שלמה, בזוהר ובגמרה, מסכת שלמה שמתאר את הגיהנום. אחד התיאורים שכתובים שם לא רק מצמרר, מזעזע לאדם את אמות הסיפין. כתוב שם ככה, צריכים להגיד את זה, למרות שזה לא נעים לשמוע, אבל צריכים לדעת. אמר רבי יוחנן, פעם אחת גשני אליהו הנביא, אליהו הנביא, ואמר לי, היה לו התגלות של אליהו הנביא, ואמר לי, רצונך שעמידך על פתחה של גיהנום? אתה רוצה שאני אקח אותך לסיור, לראות מה הולך בגיהנום? לא כמו היום, אתה בא לפלורידה, Sir, would you want to go to a timeshare tour? ניתן לך כרטיסים לדיסנילנד. עד שבסוף הכרטיסים האלה עלו לך 20,000 דולר הפסדים. הם לא אומרים לך שיש לך 600 דולר maintenance כל שנה. כבר ב-600 דולר אלא אתה טס בפלורידה 30 פעמים. נוכלים, יהיה לך יוניט, טיימשר, יקחו אותך לסט מרטין, אתה יכול להחליף, בית ספר לרמאים. מעולם אף אחד לא החליף כלום, הכל בלוף. כל פעם שתתקשר, יגיד לך, סר, אנחנו בוק לסיקס מנט. לא ייתנו לך בחיים. שום דבר. ושאתה רוצה למכור את זה, לא ייתנו לך דולר על זה. עוד יחייבו אותך על השנים שאתה חייב מיינטיננס, טיימשר. יש הרבה רמאויות פה, זה אמר לכם, זה בית ספר לרמאים. בואו מהר תעשה בנקרפסי לפני שישתנו החוקים. ליגל, בחוק, ברדיו. בואו מהר שנעזור לך לגנוב במסגרת החוק. הבנתם שאין דרך ארץ, אין תורה, ככה זה. זה המציאות, זה המציאות. אז עכשיו, היהודי המסכן הלך דפק בדלת, עוצרים אותו. על שהעיז לבקש את כספו. בקיצור בא רבי יוחנן, אומר פעם אחת פגשני אליהו הנביא ואמר לי רצונך שעמידך על פתחה של גיהנום, אמרתי לו הן, הם זה לשון התנך, הן, הן זה כן. הראני מי שחלה שיצא עכשיו לפני שהוא יזדעזע. הראני בני אדם תלויים בחותמיהם. איך, אתם רואים בבוטשר יש ובבים כאלה, תולים את הפרות על הבב? אנשים שהיו בעולם הזה, ככה תלויים מהאף. הזדעזע, רבי יוחנן, איש קדוש. הראני בני אדם תלויים ברגליהם, הפוך. הרגליים תלויות למעלה והראש למטה. הראני בני אדם תלויים בידיהם. הראני והראני והראני, בסוף מגיע הראני נשים, שתלויות בדדיהם, מהחזה שלהם הן תלויות. למה? הם דאגו להבליט אותו ברחוב, אז עכשיו תולים אותם משם. זה היה לפני 2000 שנה שאמרתי כבר פעם. פרוצה של אז הייתה מרימה את החצאית עד לברך, גמרה את הקריירה שלה. היא כבר לא תתחתן ואף אחד לא יחתן את הילדים שלה. למה? שהרימה את החצאית עד הברך. לא מדובר על אנשים של היום ששכחו מה זה בגדים בכלל. משלמות כמה שיותר לקבל כמה שפחות בגד. לא על זה מדובר. מה, אתם לא מאמינים לי? תוציאו מהאלבומים של ההורים שלכם את התמונות של הסבתות שלכם.
מה אתם צריכים ללכת 2000 שנה אחורה? אני הייתי ילד, איך לא התעוררתי אז? ראיתי שסבתא שלי כל 10 שניות מסדרת שבטעות לא יצא שערות. כל 10 שניות. ושהייתה בת 80, היא נפלה מעזרת נשים, מקומה שנייה, התגלגלה במדרגות, אישה בת 80. זה כבר אי אפשר לשרוד כזה דבר. אז שהיא גוססת ביום כיפור זה היה. ביום כיפור. שהיא גוססת, גוססת. הביאו לה, אחד מהר הלך, הביא את האוטו שלו, לקחת אותה לבית חולים. מה זה? היא צועקת. יום כיפור. אומרים לה שם, גברת, זה פיקוח נפש, מותר. היא לא הייתה, היא לא יודעת הלכות. הם לא היו יודעים קרוא וכתוב בקושי. היא לא יכלה להקל על סף מוות, מפריע לה עכשיו היום כיפור. אומר לה, אפילו הביאו את הרב באמצע תפילת יום כיפור. גברת, זה חובה, את חייבת לעלות לאוטו. לא מסכימה. עד שהיא תלפה, העלו אותה לאוטו. ומסכן הדוד שלי, שהלך הביא את האוטו, כל הדרך זרקו עליו אבנים, פיצצו לו את כל המכונית. היא בפנים ושוברים להם את הזכוכיות. למה? לא שמרו שמכונית אזרחית תיסע ביום כיפור. מה זה כמו היום? נוסעים לך עשרות כל שעה? מי שמע כזה דבר שיסעו ביום כיפור? מתי זה היה? 25 שנה, 20 שנה. זהו. והוא מקבל אבנים על האוטו ולוקח אותה לבית חולים, ואז היא נפטרה. זה רק דור אחד אחורה. דור אחד אחורה. מה זה? 25 שנה. תאר לך מה זה היה בזמן הגמרא. אמרתי פעם, בזמן הגמרא היה אנשים גרה להם חצר משותפת. ובחצר יש כללים, לא כל דבר מותר לך לעשות. למשל, אתה רוצה להכנות את הגמל שלך. לא היה מכוניות, יש גמלים, חמורים, סוסים, זה היה כלי רכב. אז מותר. יש עמודים שם, היו שמים עמודים, וקושרים את הגמל, וקושרים את הסוסים. אז יש הסכמים, מה מותר, מה עשו. עכשיו, אדם היה רוצה לעשות מחסן, לשים שם סחורה, נגיד שיש לו, אני יודע מה, רהיטים, עד שהוא יעלה את זה לבית, אז היה צריך רשות מכל השכנים. זה גזל אם לא, מה? אפילו סוכה אי אפשר לעשות ברשות הרבים, כמו שבארץ, הארץ מלאה סוכות, בגינות, בפרדסים. מה פתאום? אם זה רכוש פרטי, אסור לעשות שם סוכה. צריך לבקש רשות מבעל הקרקע. אם לא, זה סוכה גזולה. ספק אם בכלל יוצאים לידי חובה במצווה. עד כדי כך. בקיצור, אז אומרים, אז בזמנם, איך היו עושים כביסה? לא היה עוד קווטרים דוחפים. אז מה היו עושים? היו עושים בור, בור באדמה, עם ככה כמה מדרגות, כמו המקוואות שיש מדרגות, ומטייחים את הפינות של הבור עם טיח. כשהטיח היה מתייבש, אז היה נהיה בור מטיח, כן? מבטון, כאילו. ואז היום מלאים את זה במים וסבון. הסבון שלהם לא היה בדיוק הסבון שלנו, זה היה כל מיני נפטים כאלה, חומרים כימיים כאלה שמנקים את הבגדים. ואז שואלים אם מותר לעשות את זה ברחבה של השכונה, אם מותר לעשות כזה בור. אז המשנה אומרת שם שמותר, תודה, מותר, אם כבר הבאת את זה, אני חייב לגמור את זה. תודה. אומרת המשנה, אישה שרוצה לעשות כביסה, היא לא צריכה לבקש רשות מהשכנים. אני שואל אתכם, מה יותר גרוע? להכנות חמור, שעה פה, שעה שם, ואתה יוצא איתו וחוזר, שם את החמור עומד שם, או לעשות בור עם מים וקצף, מה יותר גרוע לשכנים? בור, לא? המשנה אומרת, בור, אתה לא צריך לבקש רשות. למה? לא יעלה על הדעת שיהודיה תלך לנהר לעשות כביסה. זה בכלל לא דבר שמתקבל על הדעת. אין פה שאלה, אולי כן, אולי לא. אף אחת לא עשתה את זה מעולם. מה אתה רוצה? שאנשים יאלצו ללכת לעשות כביסה בנהר? שיראו אותם הגויים שעוברים? מה אתה רואה מפה? אישה של דור של הגמרא לא הראתה את עצמה ברחוב בכלל. לא כמו היום, מסתובבת ככה עם הפאה של ה-5,000 דולר והאלקסיס שלה. אני חרדית. זה לא היה ככה, העולם היה אחרת. הידרדרנו. ראיתי כבר איזה דרשן גדול שאומר, מי שחושב שהמשיח לא בא בגלל החילונים, טעות בידו. מהחילונים הקדוש ברוך הוא כבר עם מזמן הפסיק לצפות. הם לא יודעים א' ב', לא יודעים לקרוא שורה ברמב״ם, מחילה מכבודם, אין לי חלילה שום דבר אישי, אני רק מתאר מצב. מי שממכם רוצה לערער עליי, שיביא רמב״ם, נראה אם הוא יודע לקרוא.
לא יודעים לקרוא, אפילו עורכי דין, אלה שיש להם תואר ראשון ותואר שני, לא יודעים לקרוא רמב״ם. ואל תתווכחו איתי, כי אני מדבר מניסיון. מהם אין הרבה מה לצפות, הוא לא יודע שהתורה אמת, הוא בכלל לא יודע אם יש בורא לעולם, הוא בכלל חושב שבאנו מהקוף. אחד שחושב שסבא שלו היה קוף, אפשר לצפות שיביא משיח? מה אתה בכלל חשבת שממנו אפשר לצפות? הוא לא יודע למה הוא חי בכלל. כל דבר אצלו מקרה, bad luck. מציאו מילה, מקרה, צירוף מקרים. אנחנו, אלה ששומרים, אלה שיודעים שיש תורה, יש אמת, עלינו היא התביעה העיקרית. מה חשבת? אם יש לך עכשיו צבא, אם חלילה עכשיו המדינה שלנו תצא לעוד מלחמה, זה רק עניין של זמן, לא צריכים להיות גאונים כדי לדעת את זה. ובחיל האוויר יפשל, או הפקידים יפשלו. הפקידים יפשלו, לא שלחו את הדואר בזמן, אני יודע מה, לא הכינו קפה למפקדים בזמן. ממי יתבעו את האחריות לכישלון במלחמה? מחיל האוויר או מהפקידים שלא הכינו קפה בזמן? ממי? על מי עשו ועדת חקירה? הפקיד, יתנו לו שבועיים מחבוש, נגמר. הטייסים והקצינים, אלה גמרו את הקריירה כבר, אלה כבר לא יקבלו קידום יותר. תיק שחור בתיק, נקודה שחורה. למה? כי מהם העם מצפה. הרמטכ"ל מצפה מהם, מהקצינים, מהטייסים, מצפים מהם להציל אותנו. כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, זה המנטליות שלנו. מהפקיד שמכין קפה או מהספר בבסיס לא מצפים הרבה. או מהגנן, זה שבא שבוע שבוע. גם אם אחד יעשה אוכל לא כל כך טעים, גם כן לא ייכנס לכלא. איזה טבח בצבא, לא מצפים ממנו, יודעים שזה פלגמט שהביאו אותו, הוא לא גמר 3 שנות לימוד, נתנו אותו שיבשל מרק. מאחד כזה לא עושים ועדת חקירה, אבל הטייס עם ה-IQ, הגאון, שהשקיעו בו 100-200 אלף דולר רק על הקור שלו כל טייס, אם לא יותר, לא יודע את המחירים. מאלה מצפים, לכן אנחנו אלה שיודעים את האמת, עלינו היא התביעה, עלינו, על חוסר יושר, על חילול השם, על ביטול תורה בעיקר, כתוב לימוד תורה כנגד כולם, ביטול תורה כנגד כולם. זה שיהודי לא לומד תורה כל יום, היית חושב, מה אתה מדבר איתו על תורה? הוא רוצח, הוא שודד, הוא אנס, הוא חי עם גויה בבית, הוא אוכל חזיר לארוחת בוקר כל יום, אתה מדבר איתו על זה שהוא לא למד תורה? דבר על האונסים ועל הרציחות שלו ועל הגנבות שלו ועל השוק האפור שהוא עושה והולך לאנשים עם אקדח לראש. על זה דבר. אתה מדבר איתו על תורה. פעם שאלו, בזמן קום המדינה היה ראש הממשלה בן גוריון. והוא לא היה מת על הדתיים, בלשון עמתה. אף על פי כן הוא זה שהמציא את החוק שהחרדים פטורים מגיוס לצבא. וכמה פעמים כמעט זה התבטל, ובאו אליו אנשים גדולים, כגון החזון איש ועוד כמה רבנים, ותמיד הוא חזר בו. ופעם אחת כבר היה מצב אחד שרצו לגייס את הבנות החרדיות לשירות לאומי. והוא אמר, החזון איש בא אליו לפגישה, זה היה מצב חירום. החזון איש אמר לו, עדיף לי שתגייס את כל תלמידי הישיבות לצבא, מאשר תיקח בת ישראל אחת לצבא. והשיחה הזאת נכנסה לקלאסיקה, להיסטוריה. כולם יודעים על זה, אין אחד שלא יודע על זה. כל אנשי בני ברק, חזונישניקים, כולם יודעים מהסיפור הזה. זה סיפור שהיה מאוד מפורסם, סגרו שם את הרחוב, חזוניש בא להיפגש איתו. מה הוא אמר? בן גוריון אמר לו, איך אתה ידעת? אומר לו, מה? איך ידעתי מה? אומר, איך ידעת שהלב שלי לא נותן לי לגייס את בחורי הישיבות? אפילו הוא שהיה כופר, אוכל שרצים. אוכל לא קשר, זה לא היה סוד, הוא לא התבריש בזה בכלל. חילל שבת, לא הניח תפילין, וכן על זה הדרך. הוא לא יכול היה לגייס את הבחורי ישיבות, כי הוא עוד הבין מה זה כוח התורה. תראו, דבר מעניין, זה לא יודעים הרבה. אז אחד שאל, תגיד, שבן גוריון נפטר, האם גם הוא עובר את אותו משפט שכתוב בגמרא? הרי הגמרא אומרת, 3 שאלות שואלים את האדם ביום הדין. שאלה ראשונה, האם קבעת עיתים לתורה?
לקבוע זמן כל יום שאתה חייב ללמוד תורה, כמו שאתה לא שוכח לאכול, יהיה יותר חשוב להכיל את הנשמה, קל וחומר. הגוף הוא זמני, הנשמה היא נצחית, קל וחומר. אז שאלה שנייה, האם נסעת ונתת באמונה? היית ישר, לא הונית אנשים, לא רימית, לא לבית ולא שילמת, לא זייפת מסמכים, מכרת סחורה טריה, ואם היה לא טרי, אז אמרת לקליינט שזה לא טרי, ואם זה היה יעלום צהוב, אז אמרת שזה לא נקי, האם היית ישר או לא? זה השאלה השנייה ביום הדין. והשאלה השלישית, האם ציפית לישועה? האם חיית עם להבה בתוך הלב, כמו התנורים האלה שיש תמיד להבה דולקת, רק מרימים את הגז ונדלק הכל. האם היה בך אש על המזבח תמיד יוקד? לציפית לגאולה, מתי יבוא המשיח? מתי כבר נשמע את השופר הגדול הזה שמדובר עליו בנביאים? אלה שלושת השאלות. שאלו אנשי המוסר בבני ברק, שאלו שאלה. שאלו את הרב, כבוד הרב, שבן גוריון עכשיו נפטר, האם שואלים אותו בשמיים, האם קבעת עתים לתורה? איך שייך לשאול אותו כזו שאלה? תשאל אותו, אדון דוד, באו התימנים לפני כמה שנים מתימן, עמדת בשדה התעופה, יש לי וידאו של זה אם אתם מערערים, וגזרת להם את הפאות, ואחר כך העברת את המספריים לחיילים ולחיילות, וגזרו לתימנים את הפאות, אמרו להם, גמרנו, מי שרוצה לעבוד פה צריך לקבל כרטיס אדום, פנקס אדום, של ההסתדרות, של העבודה. אז הם אמרו, מה עכשיו? אומרים, אתה חייב לבוא למושב או לקיבוץ בשבת, לקצור חיטים, לשתול, לקצור. ואלה המסכנים תמימים, בתימן עד לרגע זה מעולם, אני עם אחריות מלאה אומר לכם, תבדקו, מעולם לא היה אפילו מחלל שבת אחד, מגלות תימן שהתחילה לפני 2600 שנה, משהו כזה, כמה מאות שנים אחרי מתן תורה כבר הלכו יהודים לתימן, עד לרגעים אלה, לא דרכה רגל של יהודי מחלל שבת בתימן אף פעם. למה? לא הגיע לשם הקומוניזם, לא הגיעו לשם הציונים, הקומוניסטים, האנטי דת, לא הגיעו לשם כדי להרוס אותם. הם נשמרו. עד עכשיו שאלתי תימני לפני שנה. עכשיו אתם באתם למונסי, שאלתי אותו, מתימן. יש בתימן איזה מחלל שבת? הסתכל עליי כאילו נפלתי מהירח. חס ושלום, מה פתאום? הוא אומר, אם היה כזה דבר, התימנים הגויים היו כועסים עליו. שומע מה עונה לי, לא ישכח את התשובה שלו. איך זה יכול להיות? אתה יהודי, אתה רוצה עכשיו לבוא להיות כמונו, גוי? אז שאלו את הרב, מה שייך לשאול אותו? תשאל אותו, העברת עשרות של מאות של תמימים כאלה וגזרת אותם וכרחת אותם לחלל שבת. הקמת קיבוצים ומושבים על פי הערכים הקומוניסטיים. עשית מדינה של גויים. של ערכי הגויים, דיזינגוף, שיינקין, מסעדות, יושבים, שותים בירות ברחובות, בלוריות, השומר הצעיר. אז זה תשאל אותו. מה אתה שואל אותו עכשיו על אם הוא קבע עתים לתורה? מה התשובה? גם אותו שואלים האם קבעת עתים לתורה, את כולם, מבלי יוצא מן הכלל. החכם, הטיפש, הראש ממשלה, הירקן, הנגר, כולם. למה? אם היית קובע עתים לתורה, לא היית לעולם נהיה רוצח ואנס וגנב ורמאי ונוחל, היית לומד תורה מכל הלב? איך יכול להיות? הרי הקדוש ברוך הוא אמר, התורה, הקדוש ברוך הוא לא שקרן וגם לא מגזימן, אין לו תואר של חבר כנסת עדיין, לא זכה. ומה כתוב? בראתי יצר הרע, בראתי תורה תבלין. למה תבלין? למה תבלין? תגיד תבשיל, למה תבלין? מה יותר חשוב, האוכל או התבלין? מסתבר שהתבלין, למה? אם תשקיע $1,000 על בשרים, ועשה סיר לכל הבסיס, כל סטייק פה זה $10 מינימום, תכניס 100 חתיכות, $1,000 סיר, ותשים תבלין לא טעים, קינמון תשים. במקום, אני יודע מה, פפריקה או מלח, לא יודע מה, שמת קינמון מתוק. כל הבשר ירד לטמיון. מה הרס אותו? תבלין של 20 סנט. דפק את כל הסיר. לעומת זאת, אם תשים, אתם זוכרים את הלופים? לוף שאוכלים בצבא? לוף? אני גם כן הייתי בצבא. לא היה מה לאכול. אז הביאו את הלוף.
רק ראית פותח את הקופסה, שבוע מהחיים הלך לך. לא מגזים. צריך פוליסת ביטוח. היינו עושים מהלוף הזה מטעמים. עם סבון שטפנו אותו. למה? שאין, איך אומרים? אין לחם, יאכלו עוגות. לא היה מה לאכול, אכלנו לוף. מה הציל את הלוף? התבלינים. טון של מלח, פלפל שחור, פפריקה חריפה. מהלוף יצא מעדן. אז התורה אומרת, חביבי, אפילו אתה לומד שעה ביום תורה, זה כמו תבלין. זה הופך אותך לגמרי. אני במו עיניי, מאות פעמים בשנים האחרונות, ראיתי בחורים חילונים שזכיתי להביא אותם, או שבאו מעצמם לישיבה, תוך חודש, כל מי שהיה נכנס בפתח הישיבה, היה מוכן להישבע שהם חרדים מלידה. אם היית רואה אותם כשהם באו לישיבה, איך הם היו נראים, ואיך הם נראים אחרי חודש של תורה, מה זה חודש? מה זה חודש? לראות באקדח לא לומדים בתירונות חודש. מה זה חודש? פתאום נהיה בן אדם אחר. היה מתעורר ב-12 וחצי בצהריים, פתאום אתה רואה אותו ברבע לשבע כבר עומד, ג'קט, עניבה, התפלל בדמעות לבורא עולם, כבר היה במקווה, פתאום הוא נהיה מנומס, פתאום הוא כבר לא, תן אם לא אני דוקר אותך. מה זה פה? בכל כלל יש יוצא מן הכלל, לא צריך להגזים, כן? היו גם תפוחים רקובים, שהיו כביכול בישיבה, אבל לא פתחו ספר. קפה, סיגריה, שיחות נפש בפארק. יש גם כאלה. לא כולם רציניים, מה? יש אדם, מביאים אותו עד הבאר, לא שותה. היה לי מעשה, ובזה נסיים, ואני אתן לכם זמן לשאלות. היה לי מעשה. הסיפור הזה, אני כבר ירגיע אתכם, יש לו סוף טוב. יש לו סוף טוב, אבל הוא התחיל רע מאוד. הבאתי איזה בחור אחד. איך הגעתי אליו? יש כאן את הרב מלכה הצדיק, שמגיע לכאן מדי פעם. אז קודם כל, לפני שהרב מלכה הכיר את הבחור הזה, אז הבחור הזה הגיע אלינו, אני מנסה לזכור את התחלת הסיפור, איפה בפעם, אוקיי, הוא הגיע אלינו לסמינר, בערך לפני, לא יודע, 10-12 שנה, משהו כזה. הוא מגיע לסמינר, התפעל ממה שראה, שישה אנשים מאותו סמינר, מהמלון, הסכימו לבוא ישר לישיבה, רווקים. איפה תיק, בגדים? תנו לנו כתובת, אנחנו שולחים שליח להביא מהאימא שלכם כל מה שצריך, מהבית שלכם. למה? כי אם הם הולכים הביתה, גמרנו, הכל הלך. שומעים? אז הלכו כולם לישיבה, והוא היה אחד מהם. הוא הגיע לפתח הישיבה במונסי, מסתכל מהחלון בזווית, רואה כולם עם חולצות לבנות, צועקים, תורה, גמרא. אומר, מה, כולם ככה כל היום וזה, מה לא? בוא נשמע, אני באתי בלי תיק, אני חייב ללכת להביא תיק, ההורים שלו בפילדלפיה. איך עכשיו אני באתי בלי כלום? לא, לא, אני אלך ויחזור מחר. אני כבר הבנתי מה הולך פה. אמרתי, שמע, אחי, אתה כבר פה, מה עכשיו תלך? תגיד את הכתובת, אני נוסע עד לשם, מביא לך את הכל. לא, אמא שלי לא תדע מה אני רוצה, מה אני לא רוצה. עזוב אותך, נו, תביא רק מה שדחוף, עוד שבוע ניסה. אמרתי שיהיה כמה ימים, כבר יריח מהקדושה של התורה. אמרתי לו, ב-UPS, על חשבוננו, רק תגיד, נשלח מזוודה ב-UPS שיגיע מחר. לא, לא, לא הסכים להיכנס. הלך. מה אני יכול לעשות? האמת, הייתי צריך לקשור אותו, לחנוק אותו, להכניס לו איזה אגרוף, ולהכניס אותו בביתה בפנים. עד שהוא יתעורר, הוא כבר יהיה שניים אוחזין בתלית, זה אומר כולה שלי, זה אומר חציה שלי. זה מה שהייתי צריך לעשות לו. אתם צוחקים? היה מעשה כזה לפני כמה שנים בארץ. בחור שומר שבת, הכיר גויה באינטרנט, באנגליה. תוך כדי ההתכתבויות המלוכלכות האלה שאנשים חושבים, מה אני כבר עושה? הוא כבר מאוהב בה, והולך לאנגליה להתחתן איתה. באנגליה עם הגויה. הוא לא התחתן איתה בארץ, כולם שם שומרי שבת אצלו. אז הוא הולך להתחתן איתה ולהישאר באנגליה, לחיות בשקר. הדבר נודע לחבריו,
התחילו שיחות נפש, מתחננים אליו, בוכים, מתחננים. הוא לא מוסכים, אין, אני, הלב שלי תפוס, אתה לוקח לה אותי, אתה הורג אותי. איך אומרים באנגלית? Fell in love, fell in love. או fail in love, גם זה מסתדר טוב. איך שלא תקרא לזה, זה גרוע. בקיצור, הבן אדם לא מסכים. הגיע יום הטיסה, הוא צריך לטוס אחר הצהריים. אמרו לו, טוב, בוא נעשה לך ארוחת צהריים, ארוחת פרידה, אתה הולך להתחתן, נו. הגיע לבית, הכניסו אותו ככה לחדר, הופ, נעלו אותו בתוך החדר. מעשה שהיה. הוא הבין מה קרה, איזה תרגיל עשו לו, דופק בדרך, אני אתבע אתכם, תפתחו, צורח, בועט, בוכה, מתחנן, איציק, פתח את הדלת. שום דבר, אחי, מה זה, פיקוח נפש? אתה הולך להתחתן עם קריסטין? איך אני אבוא אני להבינו שבשמיים ביום הדין? מה אני אוכל להגיד? ידינו לא שפכו את הדם הזה? לא תעמוד על דם רעך, כתוב. מצטער. פתח, זה אני לוקח על עצמי את האחריות, אני ביום הדין יאשים את עצמי. מה הוא לא אומר? לא עוזר לו כלום. דופק, דופק, מכניסים לו דרך החלון, זורקים לו חלל, לחמניה. 3 ימים החזיקו אותו שם. לא צחוק. נרקו לו בפנים תפילין, תלית ולחם וקצת ירקות וזהו. תסתדר חביבי, מקלל, מגדף. נגמר. היו בטוחים שהחתונה עברה כבר וכולם נרגעו שם וזה. שחררו אותו. דבר הראשון שהוא עשה רץ לטלפון. התקשר אליו, דני, דרלינג, פליז, פורגיב מי. התחילה לקלל אותו, איזה קללות, הרסת לי את החיים. The worst day of my life. 100 אנשים באו, מאות. חלוף אותה לחתונה, אי אפשר לבטא. איזה בושות היה לה. הוא אומר, אז הוא מספר לה מה עשו לו החברים. חשב שהיא תבין אותו. הוא אנוס, אנוס רחמנה פטרה. אנוס הקדוש ברוך הוא פטר אותו מן הדין. אומרת לו, מה? Dirty Jews. התחילה לקלל, לימח שימה, וחבל שהיטלר לא הרג את כולם. ככה היא מדברת איתו בטלפון. הוא אמר, התחתן איתה שלשום. פתאום הייתה לו כזו הקלה. קילל אותה בטלפון, ככה כללת פרידה. סגר את הטלפון, בא לחברים שלו, אני מתחנן, סלחו לי, מחבק אותה, מנשק אותה. הצילו לו את החיים. אתה רואה איזה יהודים חכמים? אנחנו לוזרים, אין לנו אומץ. מי יש לו אומץ לעשות כזה דבר? לפחות החבר'ה האלה היה אכפת להם ממנו. ככה צריך לעשות. זה באמת ככה צריך לעשות. בקיצור, הבחורצ'יק הזה, אני בעוונותי הרבים, נתתי לו ללכת, מה אני יכול לעשות? הלך. 2 בדיוק אחרי. אני מקבל טלפון מהרב מלכה, מה זה? איך נתת לו? ראיתי אותו במסעדה במנהטן שם, עומד שם וזה. הוא גר עם ערבי בבית, הוא אומר לי. גר, הרומד שלו ערבי. מהר, מהר תזמין אותו לשבת. הרב מלכה, אי אפשר צייץ, אתה יודע. ישר אמרתי לו, כן, כבוד הרב, מהר, מהר, הסקתי את ה... הוא נתן לי את המספר שלו, התקשרתי לשם, מהר הסמנתי אותו, אומר, אני כל כך שמח שאתה מזמין אותי לשבת, יש לי כל כך הרבה לספר לך, הבן אדם הופיע עליי לשבת, גמרנו את הסעודת שבת, הכל, אחרי שכולם כבר התפזרו, התחילה שיחת נפש. 3 הפלות הוא עשה בשנתיים, עם בחורות. חיים ערבי בדירה, הסתבך מכאן ועד הודעה חדשה. בסוף, אני אומר לו, איזה טיפש, כבר הבאנו אותך לבאר, למה לא נתת צ'אנס יומיים, התחננתי אליך? לא, אני יודע, אני אוכל את הלב שלי כל יום על זה. ואני כבר רוצה לבוא וכאילו קובלים אותי ומספר ובוכה לי, בוכה דמעות. לא אשכח את הלילה הזה. בסוף הוא אומר, עזוב, עזוב, אני לא באתי בשבילי. באתי בשביל אחותי. אמרתי לו, אחותך? אני לא ידעתי שיש לו אחות. ממתי יש לך אחות? אמר לי, אני לא יודע. אמרתי לו, מה אחותך? הוא אומר לי, אל תשאל. היא ברחה עם איזה קושי לגטו של פילדלפי. ההורים שלי יושבים, בוכים, צורכים מהבוקר עד הלילה. אמרתי לו, שלחו אותה לפאבליק סקול. הוא אומר, נו, בטח, מה, היה להם כסף לישיבות? כולם מתרצים את אותו תירוץ. לטלוויזיות יש להם הרבה כסף לפלזמות. לטיולים פעמיים בשנה יש כסף.
למסעדה כל יומיים יש כסף. לעתיד של הילדים אין כסף. ביד לזרוק אותו עם מיסטר לי ואחמד ומוסטפה, שילמדו ביחד באותה כיתה. אז זה יש כסף. מה עכשיו הוא אומר לי? הוא אומר לי, אנחנו לא יודעים אפילו איפה, יש רק בחורה אחת שהיא איתה בקשר. אמרתי לו, תשיג אותה מהר דרך הבחורה הזאת, אני בא עכשיו לפילדלפיה, יש לך מקום לארגן ערב, הרצאה? אומר לי, כן, הדוד שלי עשיר, יש לו בית גדול, אפשר, הוא מכיר את כל פילדלפיה, אפשר לעשות אצלו הרצאה. אמרתי לו, מהר תארגן הרצאה, ותגיד לה שהרב בא במיוחד רק בשבילה לדבר איתה, שהיא חייבת לבוא. ואנחנו לא יודעים אם היא תבוא או לא, זה עד הרגע האחרון לא יודעים. אני בדרך לשם, ויכול להיות שבכלל לא תבוא. הגענו לשם, אל תדאג, זה לא היא. בקיצור, הגעתי לשם, הוא הביא לי איזה 150 אנשים, הבית מפוצץ באנשים, נתנו שם הרצאה, התחילה שם התעוררות פוגדת, פתחו בית כנסת בסוף, אבל מה? בסוף ההרצאה עליתי איתה למעלה לקומה שנייה לדבר איתה. אנחנו יושבים שם, יש סלון בקומה שנייה, אנחנו יושבים מדברים, אני מתחנן אליה, תחזרי, תעזבי, לא, I can't. אני אומר לה, מה, ונותן לה, ואני אומר לה, תשמעי, בסוף מה אני אומר? בסוף אני אומר לה, תשמעי, חבל, אם אני עוזב אותך עכשיו, אני יודע מה יקרה. עוד שבוע, עוד חודשיים, שלושה, תתקשרי, שאת בהיריון ממנו. מה יהיה אז? היא אומרת, תאמין לי, לפני כל לילה שאני הולכת לישון, אני בוכה. אבל I can't help it, אם אני אעזוב עכשיו, זה, he helped me, got me this, סיפורים. אי אפשר להוציא אותה. הלכה? טוב. אחרי חודשיים, טוב, עכשיו הוא כבר, ברוך השם, עזב את הכל, הבאנו אותו לישיבה, הוא מתחיל ללמוד תורה, הוא כבר חודשיים, שלוש לומד, פתאום יש הזדמנות להביא אותה. איך פתאום היא מוכנה לבוא? נכנסה להיריון מהקושי. אז אני אומר לו, טוב, זה החלק העצוב בסיפור, אבל אולי בזכות זה נציל אותה, אם לא מי יודע מה אני הייתה. עכשיו אני נוסע עם עוד איזה יהודי צדיק אחד שהיה לו חנות תכשיטים שם, שהוא גם לשם שמיים, למקום הכי מסוכן עלי אדמות. אם הייתם יודעים איך הגטאות האלה נראים, איך הם חיים, פחד מוות, רק לדרוך שם, ועוד ללכת לחלץ אותם, לא יודע איזה טיפש הייתי אז. היום לא היה לי אומץ, אבל אז הייתי עוד ככה חדור בהתלהבות קרב. עכשיו אין לי איפה להביא אותה. כשראיתי אותה חשכו עיניי, שעוד היא באה ללילה של ההרצאה, היא הייתה נראית כמו גויה, ומדברת כמו קושית, אבל עכשיו יש לה עגילים בגודל של אבטיח כל אחד, ויש לה עגיל פה, ושיער מלא בגריז, גמרו עליה מוסך שלם על השיער הזה, איך הם שמים גריז בשערות, היא נראית, השם ירחם, נהיה בחיים מאמין שזו יהודיה. עכשיו יש לי שעתיים וחצי נסיעה למונסי, לאשתי אם אני מביא אותה, אני גמרנו, זורקים אותי מהבית. למי אני אביא אותה? מקום של חרדים, 99% אשכנזים עדינים כאלה, מה תביא להם אחת כזה לבית, הם מתעלפים במקום. יש צדיק אחד עלי אדמות, קוראים לו שמעון נברו, היום הוא בטלסטון. אני מרים לו טלפון, אני אומר לו, שמעון, אני צריך ממך טובה גדולה, אנחנו אחים בלב ובנפש. אומר לי, כן. אני אומר לו, אני מביא לך בחורה לכמה ימים שתהיה אצלך עד שנראה מה יהיה. היא ברחה עם גוי וזה, והצלחנו להציל אותה, ואין לי איפה לשים אותה. אומר לי, בסדר. אמרתי לו, אבל שמעון, זה לא בחורה רגילה, לאט לאט, בשלבים. יש לה ככה והיא ככה. אומר לי, ממש חמור. אני אומר לו, אתה רואה אותה, אתה מקבל התקף לב. אבל אין לך ברירה, אמרתי לו, אני כבר בדרך אליך. מה הוא יגיד לי? יהודי ירא שמיים, אמר, זה רצון השם, אני חייב לעזור לבחורה הזאת. שמתי אותה שם, פחדתי להרים את הפנים שלי לראות מה התגובה שלו. אתם מכירים את המצבים האלה? אני ככה בורח כמו גנב. ברחתי משם. אמרתי, בטח אני אקבל מאשתו טלפון מחר בבוקר, גמרתי עליי. עבר יום, יומיים, יומיים וחצי, אין טלפון, אין שום תלונות. אמרתי, כנראה שעבר הזעם, הייתי רגיל לעצור שם כל צהריים, כוס קפה, יושב איתו, מדברים, דברי תורה. באתי, אני דופק בדלת, אני רואה אותה, איך שפתחו את הדלת, המטבח ממול. שוטפת כלים במטבח, שער רגיל, אין עגיל, אין עגילים, אין את הג'ינס הזה עם החורים, פתאום לבושה חצ... כאילו חרדית מבית יעקב עשו אותה יומיים. זה מדברת, פתאום גם המבטא שלה השתנה, תראו מה זה יומיים, אחלה אוכל כשר, התהפך לכל הזה. טוב,
עכשיו נשארנו עם בעיה אחת, להציל את הנשמה שלה הצלנו. מה עכשיו צריכים לעשות? מה נעשה עם התינוק? ייוולד שחור, זה חותם לכל החיים, כולם ידעו מה היא עשתה. בית שכונה חרדית, זה לא דיזינגוף שם. דיזינגוף תביא שימפנזה ותאכיל אותו, תניק אותו, אף אחד לא אכפת לו. מקבלים, כמו בניו יורק, הכל במודה היום. שמה, שמה זה דעות ככה שמרניות. הצענו לה 30, יש סוכנות אימוץ. התחלתי לערב רבנים, אנשים שמבינים, מצאו משפחה שיאמצו את התינוק אם הוא יהיה לבן. אם הוא יהיה לבן, הם דתיים, הביאו לישיבה ילד שחור, זה סיפור. אם הוא יהיה לבן, 30,000 דולר מוכנים לתת לה לתינוק. זה גם כבר פוש לחיים, אין לה כלום. הכל היה מסודר. כמה בכינו להשם, ריבונו של עולם, הוא שחור, תלבין אותו. תחליף אותו. נולד, שחרחר. תימני, שחרחר. אין בעיה, רואים אותו, חושבים, הוא תימני. שחרחר, לא יצא שחור. לבן עם גוון כ... לא זוכר, רקדתי בחרובות מראש שמחה. טוב, אומרי לה, האימוץ מוכן, הכל. מה, were you crazy? I cannot give him up. היא לא רוצה לתת אותו. בסדר, נו, יהודי, הוא ילד יהודי, בסדר, נו, אבל לפחות, בסדר, התגדל אותו, אף אחד לא ידע עליו שאבא שלו גוי. רבותיי, הבחורה הזאת היום נשואה לאחד שנהיה חסיד, תראו את הפאות שלו, את ה... איך הוא... והביאו עוד איזה 5-6 ילדים, הילד הזה מסתובב עם פאות, צדיק, תראו אותו בשבת בבית הכנסת, בערב שבת איך הוא מתפלל, והאח שלה נהיה רב בקנדה היום. לא עוזב את הספר לרגע. איך לפעמים יש רגעים בחיים, הכל על חוט השערה. זכה נעשית לו שם חיים, לא זכה נעשית לו שם המוות. יהי רצון, בעזרת השם, יש כאן שאלות לפני שנסיים. אבל תדעו לכם, אני אומר לכם, אל תיתנו לאשליות של העולם הבלוף הזה להשפיע עלינו. הכל אבל אחד גדול. לא יעזור, טלוויזיה, ספורט, כדורגל. היום הלכתי להסריט סרטונים. בשביל האינטרנט, קרב אנשים. איך שנכנסתי לאולפן, עומד לי איזה חצי חילוני כזה. מה? אתה בא להסריט? יש משחק של מכבי חיפה, אומר לי. אני אומר לו, מה עכשיו אתה אכפת לי? לא, אני שמעתי שהיית פעם כדורגלן בעברך. אמרתי לו, אחי, זה היה לפני 20 שנה, מאז עברו הרבה מים בנער. מה, אתה רוצה להגיד לי שאפשר להיגמל מכדורגל? זה הנאום פתיחה שקיבלתי באולפן. לא יכולים לחיות בלי ההבל. יש משחק, יש לו קליינטים במוסך, בחנות, הוא נעלם. איפה היית? טלפונים רועמים, הגויים תקועים. היה משחק, הלכתי בבית לראות. מכור להבל. זה נקרא וילכו אחרי ההבל ויאבלו. תודה רבה, לילה טוב, כל טוב. ראית שמה, הדאגת, באו הרבה אנשים בסוף. הכל זכות שלך, אשריך.